שלום לכולם, כאן חן. ישנה שמועה שטבעונים חיים על חסה ושמיר. אם אתם טבעונים כאלה, אין בזה שום פגם כמובן. ברם, היום בתוכנית קרין ואני נבחן, נדגום, נטעם מהשווארמה שקוראת תיגר, על עולם הקולינריית רחוב המקומית, עם צירוף המילים לאפה שווארמה מהצומח כמובן. תהיה גם נקניקייה ולחמניה. פתיח ומתחילים. פלאפל סומסום מאלנבי 78 בתל אביב, סמוך לרכבת הקלה שעוד תגיע, מזקקת לתוכה את כל האוכל רחוב המקומי שכולם אוהבים בגרסה הטבעונית שלו. יש כאלה שיאמרו גם בגרסה הבריאה והמטיבה לך ולסביבה באופן יחסי. תמצאו כאן פלאפל, חומוס, שניצל, קבבים או מה שקרין ואני לקחנו, שווארמה מהצומח בלאפה ונקניקיית ברטוורסט טבעונית בלחמניה. בקיצור, חגיגה אמיתית לאוהדי המזון המהיר. במידה והכל גם טעים, אז נתחיל במבחן הטעימה שלנו. תחילה עם הלאפה שווארמה רידיפיין שהכילה לבקשתנו חומוס, חריף, מלפפון, עגבנייה, סלסולי סלק, פטרוזיליה, בצל, כרוב חמוץ, חמוצים וזילוף טחינה. כל הטוב הזה מגולגל במיומנות לתוך לאפה. עברו המון שנים מאז הפעם האחרונה שהמילים לאפה שווארמה יצא מפי, אבל הטעם, אני שמח לבשר, לא השתנה. מדובר בשווארמה פנטסטית. המרקם מדויק, הטיבול נהדר, ניתן טיפה לחסקו. אם כבר, הדבר היחיד שהיה חסר לי, ואולי טבעונים מסוימים יחלקו עליי, זה מעט שמן. כן, הייתי מוסיף שמן איכותי שיעטוף את השווארמה ויתנקז בסוף לביס מרוכז העשיר בשפע הטעמים המצוינים של המנה. ייתן לה את הטאץ' האחרון שאני איחלתי לו. פרט לכך חברים, מדובר בלאפה שווארמה מהשורה הראשונה. נקניקיית הברטוורסט, נקניקייה בסגנון גרמני עם תיעוד עוד משנת 1313, כמובן כיאה לשנת 2024, מדובר בווריאציה האכילה של בשר קצוץ, דק מהצומח, המתנקנק לו לצורה הידועה. בתוך לחמניה חמימה עם מיונז, קטשופ, כרוב חמוץ וחרדל. נקניקיות היו לדעתי התחליף הראשון מהצומח שניצח את המקור. אין בטעם ואין באיכות. נקניקיית הברטוורסט של רידיפיין היא הדובדבן שבקצפת. נקניקייה מעולה, מוקפדת, שתשאיר אתכם ללא מילים, נקודה. אם יש איזשהו ספק למישהו לא טבעוני, האם אוכל מהצומח יכול להיות טעים? מדובר בתייה האחרונה שתהיה לו לאחר שינגוס בדבר. לחמניה עם נקניקייה שתרצה כל אחד, מגיל 4 עד 124. פרט לשווארמה ונקניקיות בטעמים שונים, פלאפל סומסום מציעה מגוון רחב של מטעמים מהצומח, כמו קבבים, סיגרים, שניצל ועוד. אחד מאותם מטעמים הוא החומוס של המקום. אמנם לא לקחנו חומוס כבסיס למנה, אך קיבלנו הצצה אליו. קרין עפה על החומוס יותר ממני, לדעתי המרקם היה מעט דחוס, אך ללא ספק אין ויכוח על הטעם שהפתיע אותי לטובה. מנת חומוס עם שווארמה או טחון מהצומח לצד פיתות וסלטים נשמעת לי כמו מנה מנצחת שניתן לקבל כאן. לסיכום, פלאפל סומסום היא סנונית ראשונה לדעתי למה שהתרחש בקרוב בכל עיר. מסעדת מזון מהיר טרי, אלטרנטיבה בריאה יותר עם מגוון גדול של אופציות טבעוניות למזון שרבים היו רגילים אליו. שווה להדגיש שהמרקם כאן הוא המפתח לטעמים שהתלוו, והמרקם כאן משגע. מבחינתי, מעט שמן איכותי ומלח היו הופכים את הלאפה שווארמה הזאת למנה נשגבת. והנקניקייה מהצומח יכולה להסיר דעות קדומות כה רבות על מזון טבעוני. הדבר היחיד שנותר הוא שאנשים ידעו שקיימים טעמים מגוונים ומדויקים כאלו מהמזון מהצומח. קיימים אלטרנטיבות. כדאי לפתוח את הלב ואת החך לטעמים חדשים ישנים, המלאים הפעם בחמלה.
תודה רבה לפלאפל סומסום שהיא הרבה יותר מרק פלאפל וסומסום. ואם הגעתם עד לכאן בסרטון, אני שמח לספר לכם שקיים ערוץ נוסף עם סרטונים שאני מכין, הקשורים יותר לעולם הצילום. החלטתי גם לתעד בו כמה מהשקיעות היפות שניתן למצוא בארץ. מוזמנים להירשם לערוץ. תודה מיוחדת לכם על הצפייה.